אני יודע שזה קטע של בנות, אם לא עשיתי את זה, אבל אני עושה סטורי טיים. וואי, שכחתי משהו רגע. טוב, הבאתי את זה. אני רוצה לעשות סטורי טיים על הפעם ההיא שהייתי בקייטנה, שנה קודמת, וחבר שלי רצה את האוכל שהיה לי כי לא היה לו, והיה לו רק קליק, והוא אמר שנחליף, אבל הוא בסוף גם אכל את הקליק. בואו אני אסביר מההתחלה. אז היינו בבריכה בקייטנה, פתאום חבר שלי בא אליי עם הקליק. כן, בהפסקה. אחרי זה הוא שאל אותי, אליה, רוצה להחליף? אני אביא לך את הקליק ואתה תביא לי את הכריך? ואמרתי לו, תקשיב, אני רוצה את הכריך, אבל אני לא יודע. ואז הוא כזה עשה את עצמו חתול משרה כזה חמוד, ואני לא יכול להסתדר במצבים כאלה. לא. אז הפרצוף הזה איך שהוא עבד עליי, ונתתי לו. ואז אמרתי לו, איזה קליק זה? כי יש קליק אחד, סוג אחד שאני לא אוהב, שזה אדום. כי הוא תמיד עושה לי כאלה חורים בשיניים, זה מעצבן. טעים. אחרי זה הוא אמר לי, למה? אמרתי לו, כי יש סוג אחד שאני לא אוהב, שזה הקליק האדום. אחרי זה הוא אמר לי, בסדר, ככה זה הצהוב. אז אנחנו הלכנו לבריכה, והוא היה רעב, אז הוא נשאר שם לאכול. אני הלכתי לבריכה עם החברים שלי, למגלשה בבריכת אור יהודה, והוא נשאר לאכול בגלל שהוא ממש היה רעב. אני חוזר, ואני רואה איפה קליק. מחפש מתחת, מעל, הכל. הסתכלתי אפילו בתיקים, ושאלתי אם מישהו אכל. כולם אמרו לי לא, חוץ מהחבר שלקח. אז אמרתי לו, תגיד, אתה במקרה אכלת את הקליק שהבאתי לך את הכריך? ואז הוא אמר, כן, אכלתי אותו בגלל שבתוך העטיפה צהובה היה את הסוג של האדום. כן. ומאז הגענו לא להחליף עם ילדים שלפני זה ההורים שלנו דיברו אחד עם השני שנחליף או משהו. גם פעם אחת היו חייבים לי כסף, ואז לא הביאו לי בגלל שאני שילמתי עליהם, ואז הם לא החזירו כי הם התקמצנו עליי והמציאו לי תירוצים
מה, מתי זה, מתי לא שילמת עליי בחיים? מה, זה היה בכיתה ג' וזה. אז קודם כל צריך להתייעץ עם הורים, ואז... ולא רק זה, אחרי זה, אני מסתכל בתיק, פתאום מה אני רואה? יש לי שם 40 שקל, 50 נראה לי זה היה. אז יכלתי לקנות לי המבורגר, צ'יפס ושתייה בבריכה. והוא אמר לי, אליה, אתה יכול להביא לי 20 שקל? אמרתי לו, תקשיב, אני מקודם הבאתי לך קליק, אתה אכלת אותו וגם אכלת את הכריך. אז אני כבר לא מביא לך כלום וגם שום חבר אחר. ואז הוא התחיל להתבכיין ולהגיד חברים, הוא סתם מוסד, הוא סתם מאשים, ואז כולם היו נגדי וכל זה. ומאז לא הבאתי כסף לבריכה, לא חילקתי לחברים דברים מהאוכל שלי. וביי. רגע. מאוד חריף. חלק ליבי.